ברוכים הבאים לטיול של עמיתים לטיולים. אני שמח לראות את כולכם, חדשים וותיקים. יש פה אנשים שהלכתי איתם אלפי קילומטרים ואנשים שאני הולך איתם את הקילומטר הראשון. אני שמח לראות את כולכם. קודם כל אני רוצה להודות לעמית הררת, הוא הרוח החיה של עמיתים לטיולים, על היוזמה להוציא את הסיור הזה. עמית לא יכל להגיע, הוא נלחם עכשיו בעזה. טובות באמת לעמית. שיעזור בשלום. זה המצאתי להשתפר. שנהיה איתו ויחזיר אותו ואת כל החיילים בשלום. אמן, אמן. שנית, אני רוצה להודות, עמית מדלסון לא פה, אבל אני רוצה להודות לו, הוא פשוט אושיית ידע מדהימה, הוא עזר לי להכין את הטיול הזה. תודה. אני מזכיר לכולם שאנחנו מטיילים על בסיס חברים לדרך, אין אחריות הדדית, כל אחד לוקח את האחריות על עצמו. השטח שאנחנו מטיילים בו הוא הררי ומבוטר, ללכת על השבילים, להיזהר מבורות, לא להיכנס לסבך. בתוך החורש יש בורות שחלקם מגיעים לתקופה הממלוכית, חלקם לבית שני. פעם בגן לאומי חברון נפלתי מבית שני לברונזה תיכונה, זה כואב, אז לא. איפה שיש מצוקים, לא להתקרב, לא לטפס על מבנים עתיקים, יש פה את שייח' מרזוק, נגיע לשייח' מרזוק, אני ממליץ לא לטפס, כל אחד שיעשה מה שהוא רוצה, בכלל לא להיכנס לשם, יש שם חפירות שוד, מגיעות 4 מטר באדמה, מי שייכנס, נופל, לא יצא משם לעולם, באמת, לא להיכנס למבנה. מי שבכל זאת מטפס על אחריותו בלבד, לא יותר מ-5 אנשים על הגג, זה מבנה ממלוכי, בסדר שלא יתמוטט. נעשה תורות, נעשה שם הפסקת אוכל, יהיה זמן למי שרוצה. אם יחזיק מהמאה, יש לו זמן. אם יחזיק מהמאה ה-13 עד עכשיו, יחזיק הלאה. לא צריך לאתגר את ה... לא צריך לאתגר את המבנים האלה. אתה קורא מהסיכום שלך עכשיו? זה כבר סיכום של הטיול? זה הסיכום של הטיול, אפשר ללכת הביתה, אני אשלח לכם באימייל. חבל עליכם, חבל שאתם מבזבזים את כל הזמן שלכם. אם השטח קשה, אז לא להתבייש, אפשר לגלוש על הישבן. לא לדחוף, לשמור מרחק אחד מהשני כדי להפריע אחד לשני. אני ממתין עד שיגיע האחרון לפני שאני ממשיך לדבר, ובכלל להפסיד את הבדיחות קרש שלי, אנשים אומרים שזה כדאי. החורף, מי שלא שם לב, הסתיים, והנחשים, אם עכשיו חם להם, הם יוצאים והם מחפשים טרף, הם די עצבניים. לא להפוך אבנים, לא לדרוך בתוך השיחים, אם אתם רואים נחש, פשוט תרחקו ממנו. הם לא אוכלים בני אדם, הם לא אוהבים בני אדם, ואנחנו גם לא אוהבים אותם. עזבו אותם בשקט, הם ילכו, הם יברחו בעצמם. אוקיי, עוד דבר קטן, יש פה שלווה מדהימה, יש פה נוף קסום ואנשים שוכחים, אנחנו עדיין במלחמה. מי שרוצה יכול להתקין את יישומון פיקוד העורף בשביל הזקה. אם יש הזקה ביישומון, שוכבים על הקרקע, ידיים על הראש ומחכים 10 דקות. מי שאין לו שעון, תהילים קי"ט. אוקיי, אז איפה אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים בלב הרי יהודה, והיום מלבד מסע בשטח היפה הזה אנחנו גם נבקר בנקודות היסטוריות, מהם אנחנו ננסה לבנות תמונה גדולה ומורכבת של המורשת וההיסטוריה שגלומה בערים האלה. אנחנו בין ירושלים לשפלה. ירושלים שם, השפלה אזור בית שמש שם ומעברה מישור החוף. הצפון זה שם? צפון. צפון. ירושלים טיפה צפון מזרח, בית שמש צפון מערב. למה אני מסביר ככה? כי יש פה פשוט דרך, נחל סורק, דרך חשובה בין ירושלים לשפלה. נלך בדרך אחרת, נדבר על זה. הנוף הזה הוא מבוטר ומאוד קשה לתנועה, ומי שלא מאמין לי, אנחנו נלך פה ואנחנו נראה את זה. הדרכים המעטות שנמצאות בערים האלה הן בעלות חשיבות אסטרטגית לתנועה, לכלכלה ולהתפתחות של האזור. לא חסכנו באמצעים והעלינו תמונת לוויין כדי להמשיך את תוואי השטח. עוזר לי היום מלאכי, עוזר לי מלאכי, הוא נהג את הלוויין והביא פה תמונה, ואפשר לראות את הדרך העתיקה של עולי הרגל. קצת קשה לראות את קווי הגובה, אבל פה זה ירושלים ופה זה השפלה, זה אזור... בית ג'וברין? מה? בית ג'וברין? מבית ג'וברין? לא, אזור בית שמש, השפלה. זה דרך ממלוכית, נכון? זה לא דרך ממלוכית, זה דרך עולי הרגל של בית שני. אז בהתחלה חשבו שאלה דרכים רומיות, יש פה הרבה דרכים כאלה שמובילות לירושלים, תכף נדבר על זה. אז לא רומי? ויש לאורכה מדרגות. עכשיו, בכל האימפריה הרומית אין מדרגות לאורך דרכים, רק פה, רק באזור ירושלים. אז כנראה שזה דרכי טפר וטפר, הארכיאולוגים, האב והבן, הם העלו סברה, וכנראה הם צודקים, שמדובר בדרכים של עולי הרגל מימי בית שני, שהרומים המשיכו להשתמש בהם, ואחר כך הביזנטים, ואפילו אנחנו. טיילנו שם לפני חודשיים, היה פה... שביל הקיסר, שיורד מחורבת חנות למטה. יש פה שיפוע מאוד נוח, אפשר לרדת שם. פה זה עין קובי, והדרך יורדת לנחל... אנחנו נמצאים פה, איפה שהנקודה הירוקה. פה זה עין קובי, יש פה ירידה נוחה פחות או יותר לנחל רפאים, ומנחל רפאים אפשר להגיע לעין לבן, אפשר להצטייד במים, לשחות, ויש שם גם תיינים טעימות, ומשם לירושלים זה קל, יש רכבת קלה. יש רכבת קלה. יש רכבת קלה. תמונה מספר 2.
תודה שאתה עוזר לי. אלה הדרכים הרומיות באזור, באזור ירושלים. הדרכים הרומיות זה אותם דרכים של בית שני, ואפשר לראות פה את הדרכים שעוברות מבית גוברין, דרך בית שמש ועד ירושלים, אותה דרך. אנחנו נמצאים בערך פה ביתר, והדרך הזאת דרך חשובה שעוברת בסמוך מאוד לאזור שבו אנחנו נמצאים. עוד דרך חשובה שמגיעה מחברון. כן, בטח. בסדר? עוד פעם. אולי אני אפתח את המעגל, נראה לי שעדיף. לא, אין בעיה. זה בית גוברין. בית גוברין הייתה עיר רומית חשובה. לא כל כך חשובה, אבל חשובה מספיק כדי לסלול לתוך הדרך. פה זה אזור בית שמש. וזה אזור השפלה, פשוט מקום שעוברים דרכו. אנחנו נמצאים פה. פה זה ביתר, ופה ירושלים. פה זה עין לבן פחות או יותר, דרום ירושלים. וזאת הייתה דרך רוחב די חשובה, דרך יותר חשובה, דרך האבות. מחברון לירושלים, והדרך צפונה שמגיעה עד שכם וצפונה משם. יש פה דרך שירדה לאמאוס ולמישור החוף, אבל בעיקרון הדרך הזאת חשובה להבנת השטח שאנחנו נמצאים בו. אנחנו נמצאים פה. יש פה גם את אבני המיל, דרך אגב. זה הברכים הרומים, תודה שאתה עוזר. אבני מה? מיילסטונס. הרומים... קילומטראז', כל מיל זה יש אבן. הרומים, כל מיל שזה בערך 1.6 קילומטר, הם היו שמים אבן כדי שתדע איפה אותה. ועל האבנים האלה גם כל מיני קיסרים חרטו את השם שלהם כדי שהם ידעו שהם היו פה. כמו זה היה פה, זה היה פה, אז גם הקיסרים. אז הדרך הזאת קוראים לה דרך הקיסר, כי אדריאנוס חרט שם את השם שלו על אחד העמודים. לא אדריאנוס כמובן, אנשים שרצו לכבד אותו. אוקיי, גובה הרים כאן הוא בערך 700 מטר מעל פני הים, וברור ממראה השטח שהתנועה פה היא קשה. לעלות, לרדת, לעלות, לרדת זה קשה. הבדלי הגובה של הר גיורא מעל נחל סורק הם 300 מטרים, ולעומת זאת הדרך הזאת היא דרך נוחה שמובילה מרכס לבן בדרום ירושלים, שיש שם גם מעיין יפה, אל השפלה, והדרך הזאת עוברת מדרום לחורבת צום שננסה לבקר בה. מבחינה גיאולוגית, הסלעים כאן מרובדים, עכשיו פסח, אז הם מרובדים בשיטת מצה עם גבינה צהובה, ובמקרה הכינותי מראש. הכנתי, כן, הכנתי הדגמה. זה לא כורחם כהלל? הדגמה גיאולוגית, מה? לא כורחם כהלל. בואו, תפתחו. אפשר גם לשבת פה על הרצפה. אתם יכולים לשבת, אין בעיה. בואו נלך אחורה, חברים. תרגישו בנו. מצא שמורה, חברים. לא כל כך, מצא. השכבות כאן... סליחה, מה? צריך משהו, נעזרה? לא, אני זוכר פחות או יותר. זה בדיוק ככה. השכבות כאן הן שכבות של סלי גיר ודולומית, שזה המצא, ובמצא כמו שאתם רואים יש חורים, אז גם בסלי הגיר יש חורים, הם מלאים סדקים ומלאים חורים. בין הסלעים האלה יש את הגבינה צהובה, שזה בעצם סלע חבר, חבר מוצא. חבר מוצא הוא באמת צהוב, בגלל זה שמתי גבינה צהובה ולא שוקולד. וכאשר מים מחלחלים במצא, אז הם נעצרים בגבינה צהובה, הם לא יכולים להמשיך לחלחל. ונוצר פה מאגר של מים בתוך המצא, וכאשר, נגיד היא טיפה משופעת, ופה איזה נחל חתך אותה, אז נוצר מעיין. ואם היא לא משופעת, אז נוצר פה מאגר מי תהום שאפשר לשים לתוכו באר, לבנות לתוכו באר. ובגלל זה הערים האלה הם מאוד שופעים במעיינות ובבארות, ובמי תהום, וכמובן חפרו פה בארות. והיישוב פה לאורך הדורות הוא צפוף ורציף. אחזיר את המצא. אנחנו נשתמש במצא בעוד שעה וחצי. אני אחזיר. לא, לא, צריך. ארוחת בוקר, כן. לא, לא, הכל בסדר, תדאג. אני כבר עשיתי את זה פעם, עם ופל. פעם זה היה ופל לימון, אבל השתדרגנו לפסח. שיעור עלי, אבל אתם לא פעם קודמת. לא, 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 תכף, תכף. אוקיי, אז השטח הזה, הכי רחוק שאנחנו יכולים ללכת אחורה, זה שלח עם נחלת יהודה. בוא נשים את תמונה מספר 3, איפה נחלת יהודה. אנחנו נמצאים פה על השטח הירוק, פה ירושלים, וזאת נחלת יהודה. פה זה נחלת יהודה, פה זה בנימין, ירושלים היא עיר גבול בין יהודה ובנימין, ואנחנו נמצאים פה טיפה מדרום לירושלים. אנחנו נמצאים בנחלת יהודה. השטח הזה הוא גם היה השטח המבוטר וההרי, בו התבצרו החשמונאים עם ענפת נס המרי. במקרה, הכינותי מראש, מפה שצייר יהודה המכבי, וזה השטח שבו יהודה המכבי עשה את המרד, מסביב לירושלים, ובעצם הוא נלחם נגד היוונים שהגיעו מצפון, הגיעו ממערב, ממזרח, מדרום, הוא נלחם איתם 8 פעמים, אנחנו נמצאים פה. למרות זאת ההתיישבות בתקופת ההתנחלות ובית ראשון הייתה קטנה יחסית, האנשים באותה תקופה לא העדיפו את הערים כמו היום, והעדיפו יותר את השטחים הנמוכים, את הגאיות. בתקופת בר כוכבא, המרד מתרכז בביתר הסמוכה.
ולאחר מרד בר כוכבא האזור חרב לחלוטין, ומאוחר יותר מיושב בצפיפות יחסית גבוהה בתקופה הרומית-ביזנטית. בתקופה הערבית היה פה יישוב מאוד דל ומאוד מאוד עלוב. בתקופה הבריטית אין כאן התיישבות יהודית בכלל, רק כפרים ערביים קטנים ומסכנים, והחיבור לעולם הגדול הוא כביש 375, שהוא חשוב כדי להבין את האזור, הוא נסלל לידי הבריטים ב-1940, יותר ככביש רוחב מאשר כביש מקומי בשביל היישובים האלה. והנה הכביש הבריטי, תודה שתעזר לי. וסימנתי פה את הכביש במודגש, כי יש להם פה כל מיני סימונים על ה... לאיפה, לאיפה? זה מצומת האלה. זה יורד למטה לאזור בית שמש. מצומת האלה? כן, זה אותו כביש של היום. מצור הדסה. אותו כביש של היום. לכיוון ביתר עילית. זה נסלל בזמן מלחמת העולם השנייה. כן, 1940. במפות של 1935 הוא לא מופיע... חשיבות למלחמה עצמה. אני לא חושב, זה משהו מקומי פה, זה כביש רוחב שהם היו צריכים אותו, אני לא בטוח שזה ממש קשור. זה שעובר דרך תסוכה. חלק מההתפתחות הטבעית של האזור. אז זה הולך פה לאזור כביש 60, וזה הולך למטה לאזור בית שמש. זה היה כביש רוחב שגם הכפרים הערביים השתמשו בו, אבל זה היה הכביש היחיד שהיה באזור. לבית ג'וברין. הכביש שמוביל לבית ג'וברין אחר כך, יש שם כביש דרומה שהולך לבית ג'וברין. האזור שוחרר על ידי חיילינו במלחמת העצמאות כן, נדבר על זה. במסגרת הסכם שביתת הנשק עם ירדן נמסרו לירדן 3 קילומטרים מרובעים באזור ואתי פוקין, שנמצא שם למטה, תמורת שטח דומה 20 קילומטר מצפון לבאר שבע, שישב על הדרך מבאר שבע לאמציה של היום. לאחר מלחמת העצמאות הגבול עבר בסמוך למבוא ביתר. מבוא ביתר נמצאת שם, מי שהגיע ממזרח בטח עבר על פני מבוא ביתר, ומי שלא יכול ללכת לבקר שם אחר כך. ב-1950, אחרי המלחמה, הוקמו כאן יישובים יהודים שהתבססו על חקלאות. מבוא ביתר, נסרים, עתה ובר גיורא, שקיבלו את השם יישובי המזלג. היה פה איזה שתי דרכי אפר שנראו כמו מזלג, החיילים החליטו שזה אזור המזלג, וזהו, ועד היום זה אזור המזלג. ב-1954, הגבול המאוד פעיל הזה, הסכימו סוף סוף לשים שם גדר הפרדה, ושמו שם עמודי בטון מסכנים כאלה, אתה מכיר? משולשים כאלה? מישהו ראה אותם? זהו, זה מה ששמו, עד... דעתי עד היום. יש עדיין. עד היום, כן. עד היום קיימים שם. זה היה כל הגדר שהייתה פה. ב-1954, עוד אירוע גדול מפריח את האזור, מתחילים להניח את קו המים. יש את קו המים של ירושלים, עושים מסף קטן מתוכו שמגיע להרים פה, ופתאום יש מים. הקו הזה, כן, התחיל ממשאבות ראש העין, עלה לירושלים, תספק את ירושלים, ועשו סנף קטן שמגיע לאזור המזלג כדי להביא מים ליישובים, עד אז הם משתמשים במעיינות, נבקר באחד מהם. ב-1956, איך נסעו לירושלים? אנשים שהיו פה, לא הייתה להם תחבורה בכלל, היו פה דרכי עפר נוראיות, ואם אתם זוכרים, הגבול עבר פה וחתך את הכביש הבריטי. כדי לנסוע לירושלים היה צריך לרדת לאזור שער הגיא, לחזור עם כביש מספר 1, ומשם, לא מכביש מספר 1, איך עלו אז? כביש הגבורה. 44. כביש הגבורה, נכון, כביש הגבורה, ולעלות... כן, סיפור היה לוקח שעות להגיע לירושלים, באותה תקופה לא היה רכב פרטי, היו עולים על רכבי אספקה, מסעיות, הם היו מבודדים לחלוטין. אוקיי. ב-1960 מוקם את צור הדסה, בסמוך למבוא ביתר, והיום אנחנו כבר 3 דורות בנחלת אבותינו, והיישוב הכפרי שנאבק פה קשות של שנות ה-50, הוא מתפתח ומקבל צביון של יישובים נחשקים, חזקים, כלכלית ודמוגרפית. אנחנו תכף נלך, אני רק נותן את כל ההיסטוריה, ואז נעצור נקודות נקודות. מבצע יואב. שני שרים גרים פה בני שרים. נו, הנה. שרים שעבר. בסדר, מקום היה מאוד נחשק. אז הנדל ו... היישובים האלה הם מאוד נחשקים. הנדל היה שר. מדינת ישראל הוכרזה ב-14 למאי 48, ומיד כל צבאות ערב תקפו אותה. שלום, מה שלומך? הגעת. איתמר, כן, מה שלומך? טוב לראות אותך. איתמר פרק. כן. הצבא המצרי, שהוא היה הצבא הכי אגרסיבי, תקף בשני ראשים. ראש אחד עלה מסיני, ישירות לתל אביב, הוא נוצר באשדוד בגשר עד הלום. והראש השני הלך פה לאורך כביש הרוחב של אשקלון בית גוברין וניסה לעלות על ירושלים מדרום. זה נשמע רחוק, ולמה זה משפיע פה? כי גדוד מצרי תפס פה את השטח שאנחנו נמצאים בו. הצבא הירדני הקטן יחסית והמצרים תגברו אותם. וחמש חודשים אחרי שהם מכריזים את המדינה, צה"ל כבר מספיק חזק, יש לנו, לכל חייל יש כבר נשק, יש מדים, יש לנו אפילו חיל אוויר ושריון, והצבא המצרי כבר חטף מכל הכיוונים והוא מוכן לחטוף את המכה הסופית.
יגאל אלון מבין שהצבא המצרי פרוס על שטח גדול מדי, והדרך הכי טובה לחסל אותו זה להכניס טריזם בגוף הנחש. הוא ממש פרוס כמו נחש, והכניסו פה טריזם בכל מיני מקומות כדי לחלק את הצבא לחלקים קטנים שהם לא יכולים לקבל הספקה ולהשמיד אותם אחד אחד. צריך להבין שחמישה חודשים הם קיבלו הספקה ממצרים, זה צבא רציני. הצבא הצבא רציני, אבל... היו להם שיירות ממצרים עד לישראל להלוך ושוב. נכון, אבל הגאוניות של יגאל אלון שהוא הבין שלהיכנס בהם ראש בראש זה לא ילך, זה היה צבא די גדול. יותר קל להיכנס עם טריזים בנקודות שהם לא יכולים להגן עליהם, לפצל את הצבא, וככה היה, לפצל את הצבא של... דרך אגב, בסוף, באיזשהו שלב במלחמה הוא כבר כבש את אל עריש ובן גוריון החזיר אותו. האגדות של חיל האוויר בעד אלום שהמסר שמיטים ניצחו את המלחמה. לא, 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 זה לא אגדות של חיל האוויר. לא ניכנס. מה שהפסיק זה הטריזם. אנחנו בירושלים, אני לא רוצה לדבר על זה. אז אני לא רוצה לדבר על זה. אבל כן, בגלל שאנחנו נמצאים בעיצומה של מלחמת חרבות ברזל, אחד הטריזם שהוכנס היה פה בבית חנון. והטריז הזה כמעט כמעט ניתק את כל הצבא המצרי שהיה מצפון לבית חנון, הגענו עד הכביש. והמהנדסים המצרים פרסו פה רשתות לאורך החוף כדי שהמשאיות שלהם יוכלו לנסוע. זרקו שהפעולה הזאת, הצנחנים היו נוהגים להסתער, ובצהל היה תול אחר. אמרו שנתקלת, תפוס מחסה, תאריך מה קורה, ואז תירה בחזרה או תסתער. ופה, בגלל שהצנחנים נהגו להסתער וזה עבד כל כך טוב, אז שינו את התורת לחימה של צהל, ומאז מסתערים תוך כדי התקלות. ברגע שנתקלת, אתה מסתער. לא חשוב אם אתה בנחיתות, לא בנחיתות, אין הערכת מצב, מסתערים. קטנו אותך במבצע לולב. רגע, אז רציתי לדבר על מבצע אריה לפני זה. זה מבצע שבגללו שינו את תורת הלחימה של צה"ל. ב-23.9.56, חיילים ירדנים יורים בפראות אל כנס ארכיאולוגי שהתקיים ברמת רחל, רצחו חמישה ופצעו עשרות. יום לאחר מכן נרצחת זוהרה אומרי ליד משב המנדב פה באזור. באותו יום נרצח הנער אברהם האוזר ליד קיבוץ מעוץ חיים שמעמק בית שאן, עת נהג בטרקטור בשדות הקיבוץ. ממשלת ישראל מחליטה להורות לצה"ל להגיב בתקיפות ולפוצץ תחנת משטרה ירדנית. הרמטכ"ל משה דיין מחליט לפעול מול משטרת חוסן שנמצאת ממש מעבר למבוא ביתר, ולפעולה יוצאים ממבוא ביתר יום לאחר מכן, ליל ה-25.9, ערב הושענא רבה, בגלל זה מבצע לולב. גדוד צנחנים בפיקוד רפאל איתן, גדוד נחל מוצנח בפיקוד מוטה גור. הנחל המוצנח הצטרף עם הזמן לגדוד 890, יצרו את יחידה 202 שהייתה יחידת הקומנדו של אותם זמנים. הם מתוגברים בארטילריה ומטוס סיור, ועל הפעולה מפקד אריאל שרון. אריאל שרון בעצם הקים את יחידה 101, שאחר כך הוחדה עם הצנחנים ל-890, ואז יחידה 202, רצו פשוט להגדיל את הסדק של יחידת הקומנדו. הם יצאו ממבוא ביתר מפה, בכמה ראשים. היו פה מוצבים לאורך הגבול. הנחל כבש את המוצבים האלה ופיצץ אותם. פה זה המשטרה, הגיעו למשטרה. פה זה הכפר חוסן, גם התקיפו אותו, ופה שמו חסימה. הם ציפו שכוחות תגבור יגיעו מהשטח הירדני, שמו פה חסימה. זה היה תורת לחימה, לשים חסימות, כדי לבודד את השטח ולעבוד עליו. יש לנו מפה. הצנחנים יוצאים לכבוש ולפוצץ את משטרת חוסן. גדוד הנחל יוצא לכבוש מספר מוצבים סמוכים לגבול כדי להבטיח את הנסיגה וגם כדי להרוס אותם. כוחות נוספים יוצאים להציב מערב ממזרח למשטרה כדי לחסום תגבורות ירדניות. הפעולה מצליחה. כוח הצנחנים כובש ומפוצץ את המשטרה לפי התכנון. כוח המערב פוגע בכוחות שניסו להימלט מאזור הקרב, ג'יפ ועוד כמה חיילים שניסו להימלט, וגם במעט התגבורות שהגיעו. מוצבי הגבול נכבשים ונהרסים. מטוס הסיור, הוא מצליח לאתר כוח רחוב ירדני שהגיע מחברון עם אורות, והוא מתווך אליהם את הארטילריה, אחר כך חיבו את האורות. אז המטוס עשה הערכה כמה הם התקדמו והוריד אליהם את הארטילריה עוד פעם. עצר אותם ליד בריכות שלמה. בפעולה הזאת אנחנו הרגנו 39 ליגיונרים ירדנים, פצענו 11, פיצצנו את משטרת חוסן ואת המוצבים ולקחנו הרבה נשק וכלי רכב שלל. ביניהם מרגמות כבודות שהיו פה בחוסן וניסו לסגת, לקחנו אותם, אז צהל באמת היה חסר לו ארטילריה. שלוש ג'יפים וכלי רכב משוריין שלא הניעה, פשוט הביאו כלי שלנו וגררו אותו בחזרה לשטח. בפעולה הזו נפלו 10 חיילים, 3 בכיבוש המשטרה, 3 מפיצוץ מטען שניח כוח החסימה, ו4 בכיבוש מוצב אום קלה, המוצב שנמצא ממש ממש על הגבול. כדאי לציין, בקרב על מוצב אום קלה הכוחות הותרו בעקבות נביחות כלבים וחיילי הנחל נאלצו להסתער תחת אש. מפקד הכוח יעקב קליין נפצע מפיצוץ רימון סמוך לראשו, והרבת משה וייס, הממקף, נטל את הפיקוד על הכוח והשלים את המשימה. משה הוא גם נפצע מרימון סמוך לראשו והתעבר. על גבורתו של משה וייס הוא קיבל את איתור הרמטכ"ל, וב-73 שדרגו את האיתור לאיתור העוז. לזכר נופלי הפעולה הוקמה אנדרטה במקום שישב כוח הפיקוד, שהיום מבוא ביתר כבר הגיע אליו.
ואנחנו לא נבקר שם היום כי אין לי זמן, אבל כדאי לדעת את ההיסטוריה. נכנסה למושב. מי שרוצה אחר כך כן יכול לכתוב אנדרטת המבצע הלולה ולבקר שם, יש שם תצפית גם על השומרון, על יהודה, סליחה. פה זה חוסן. לפני שנתיים עמיתים תהילו שם, יכולה... אנחנו נמצאים פה, אנחנו נמצאים פה, פה זה חוסן. היה תיאור של העמיתים באותו יום של ההשכרה שם. זה הכותרת של אותו יום במעריב, הם לקחו את הפצועים והוסיפו אותם כדי לתת דרמה. אז 50 ליגיונרים נהרגו בהתקפה על משטרת חוסן. והצנחנים כל כך היו מאושרים מהשלל שלהם, אז הם הצטלמו פה עם הרכב שלל. עם הזחלם. זה, כן, זה משוריין, משוריין של אותו זמן. היה טוב לשנות ה-50. כן, זה היה הטנק של שנות ה-50. זה בערך ההיסטוריה של האזור, ועכשיו אנחנו נעבור נקודה נקודה, ו... נעצור בנקודות מעניינות, מעניינות ו... חברים, אנחנו פה קבוצה של... אין פה עמית הררת ואין פה עידו. אנחנו קבוצה של חברים שמטיילים עם חסה שלו. כדי להביא את האתר, בורסית זה בעצם כבשן שהיו שורפים בו את... המדריך האגדי מדבר. לא אגדי. המדריך האנושי. הבור הזה הוא בעצם בור ששרפו בו, עשו בו איזה תהליך קימי, שרפו בו בעצם את אבני הגיר, תכף אני אסביר את התהליך הקימי שעשו, כדי לייצר ממנו סיד. עם הסיד השתמשו כדי לטייח בורות, כדי שהמים לא יחלחלו, וגם לטייח את הבתים, שהמים לא ייכנסו לבתים. אז נדבר על הבור סיד. הטכנולוגיה משנה את העולם, וזה נכון גם לתקופת הברונזה. בני ישראל שהגיעו לארץ ממצרים, כנראה הביאו אותם, או שזה קרה באותה תקופה, הביאו אותם את הטכנולוגיה של הסיד, של הטיוח. המצאת הטיח היא אפשרה לבנות בורות מים, להתיישב במקומות בהם אין מקורות מים טבעיים ולנצל יותר טוב את אושרה של הארץ ולהתחזק. איך עושים סיד? את הסיד מייצרים בכימיה מאוד מתוחכמת, שמסתבר שאבותינו גילו אותה. הסיד נוצר על ידי חימום אבן גיר, שהיא בגדול סידן שמחובר ברמה המולקולרית עם דו תחמוצת הפחמן. מישהו פה יודע כימיה? אז יופי, אז יופי, אז אנחנו לא ניכנס לערכי הטלפיה וקשרים קובלנטיים ודברים סובכים, רואי דברים כיפים. אז בגדול הסלעים שיש פה הם סיד שמחובר עם דו תחמוצת הפחמן, שמחממים אותו לטמפרטורה גבוהה בבור סיד ועותמים למעלה כדי שהטמפרטורה תעלה, ומחממים את זה למשך זמן ארוך, הדו תחמוצת הפחמן משתחררת לאטמוספירה ומותירה את תחמוצת סידן. בתחמוצת הסידן מוסיפים מים ומקבלים סיד כבוי, שקוראים לו סידן הידרוקסיד. הסיד הזה הוא לא כבוי, והוא בכלל לא דבר נחמד, הוא בסיס נורא חזק שצורב את האור. לטייחים אין בכלל טביעות אצבעות. שוטרים לא הולכים עם טביעות אצבעות כי זה חתיכת חומר נורא. המרקם שלו הוא רך כמו פלסטלינה, ואפשר למרוח אותו למשטחים כדי לאטום אותם. הסיד הכבוי מגיב לאט עם האוויר, מתחבר עם דו תחמוצת הפחמן שנמצאת באוויר, ויוצר בחזרה את צלע הגיר המקורי שהתחלנו איתו. אבל בדרך הוא הפך לפלסטלינה והצבנו אותו בצורה שאנחנו רוצים. וזה כימיה מאוד מתוחכמת. נכון? זה משהו מדהים. שעוד עשו אותו לפני... מדהים איך עלו על זה. מדהים, לא יודע, לא יודע, מטורף לחלוטין. איך חשבו לעשות את הניסוי ולהלך. וזה לא נגמר פה. לסיד הכבוי הוסיפו חומרים שנתנו לו תכונות משופרות. בתקופה ההרודיאנית הוסיפו חול לבן ואפר של חומרים אורגניים מהמדורה, שנתנו לו עמידות בפני הסדקות וגם תכונות אלסטיות שאפשרו להדביק אותו טוב יותר. לפי צבע הסיד אנחנו יכולים לזהות באיזה תקופה יצרו אותו, והצלחתי לחפור בבטאונים של הארכיאולוגיה. כל הצבעים שיש, וזה מהתקופה ההרודיאנית, צבע אפור. בתקופה ההרודיאנית זה צבע אפור, אנחנו צריכים את זה... יש פה את הצבעים, לבן זה מתקופה חשמונאית, אפור זה מהרודיאני, אדום, כן, הם הוסיפו פחם, כן, חומר אורגני, אדום זה מתקופה ביזנטית, אדום נותן חוזק מכני, כן, הוסיפו חרסים, זה נותן חוזק מכני. כן, זה כמו... עכשיו, לפי הצבע אנחנו יודעים מבנה, מתי באמת הקימו אותו, זה גדול, כן, יש כל מיני... ירון, כן, כן. זה כמו אמות המים, אפור זה, הוסיפו את האפור לאמות, שבנו את אמות המים. אפשר לפי הסגנון של האמות, אבל הסיד הזה נותן לנו אפשרות תיארוך מדהימה. ואם נספיק להגיע לחורבת צום, אז נתארך את חורבת צום עם מה שלמדנו עכשיו. התחנה הבאה היא הגת, נדבר גם שם כמה מילים, זה לא רחוק. כבוד הרב, בבקשה. לא כבוד הרב. אוקיי, אז קראנו בשבת. תראה, את מקשיבה לי? תודה. אבל אני לא יודע, אני לא בטוח לזה. בקיצור, קראנו בשבת את שיר השירים, אחד המרכיבים באהבה, זה חוש הריח, נרדין נתן ריחו, אל אורגות הבוסם ירדתי.
עברנו עכשיו במכת ריח רצינית מאוד, ואחראית לה משפחה אחת שקוראים לה ספטנים. ספטנים יש לה פרח קטן יחסית, אבל היא מפצה תמיד עם ריח נהדר. אז הזוטה שראינו בדרך, האזובית התחיל עוד מעט, וזה נראה לי הסוף של מרוות ירושלים, אם אני כמעט בטוח שזאת הסוף של מרוות ירושלים, שכל המרוות פרחו, מריח, נכון? אז זהו, משפחת הספטנים. שאלה ברך בורם למסמים. הוא יעצבי מסמים, ודאי. אל תגיד ארץ ישראל המורכבים, אובן זה פרח יפיפה. ואחרון, אחרון חביב, משפחה ש... מוציאה חלב מתוך הגיבול שלה שנקרא חלבלוב. חלבלובים, חלבלוב השמש. זה כבר לבן, בסוף פה יוצא תמיד חלב לבן. זה חלבלובים, זה חלבלוב השמש. להרים באוויר, זה הסוף שלה כבר, היא גמרה את העונה, אבל עדיין תקטפי אותו, יצא לה חלב. זה חמוד להראות לילדים, וזוכרים שזה חלבלוב. פה אין ריח. זה לא ריח. תעביר את המרבה שלך. בבית הכל, לאורך כל הדרך הייתה. אם אני יכול להוסיף עוד משהו בקשר לבשמים, רצינו לדבר על הפרג והייתי בטוח שנמצא בדרך ולא מצאנו. כן, הפרג יש לו 120 מילים, בעלי סטרקציה אדומים, מועדפים על ידי חיתוכית, מועדת צבע אדום. אבל מה שרציתי להגיד על הפרג, קודם כל אפשר לאכול את הגרגירים שלו. ביום האבוק. לא, אני צריכה להגיד לו, קיבלתי טלפון שלך מאופר. אופר. יאללה, גברת. ניצה, זהו, נגמר הזמן, ההמתנה. לא חושבים בחיפר, ניצה. זה דניאל באמת. מצפה אלף. תראה. איפה אתה רואה? פה, איפה שהעמודי חשמל מצד ימין. זה רחוק. זה זה. רגע, אז אחר כך אתם בבית או עושים עוד פעם? אתה מסריט. נחל יורד. כן, בסוף בנסרים, בנסרים ישבו אותם, פה ישבו אנשי ביתר. אנשי ביתר מארץ ומדרום אמריקה. איפה, באיזה יישוב? סליחה, מבוא ביתר. מרוקאים היו בנסרים, פה היו אנשי ביתר מ... איפה, מה זה פה? במבוא ביתר, קראו אז מבואות ביתר לזה. אוקיי. המתיישבים של מבואות ביתר, אנשי תנועת ביתר מארץ ומדרום אמריקה, הגיעו לכאן באפריל 1950. הם קיבלו חלקות אדמה נרחבות, וזהו. הם חי... באמת, כלום, פשוט כלום, זרקו אותם, תסתדרו. לא, כי זה היה ביתר וה... לא, כולם קיבלו אותו דבר, לא היה פה כלום. כל הארץ היה אותו דבר. היה הרי... הוא גר שם, נו, וליד. אז בוא, אתה רוצה להוסיף? לא. אוקיי. אז הם חיו בצריפים, הם שאבו מים מהמעיינות הסמוכים, גם מהמעיינות שהיו פה, שפעם עוד היו שם מים. הם התנגדו בטרמפים ממחווי הספקה שהגיעו לעתים רחוקות. הכביש המשובש היחידה, שזה היה באמת כביש משובש, זה הכביש, מה שנשאר מהכביש הבריטי מ-1940, שהוביל לבית שמש, לא הייתה בית שמש, לא היה שם כלום, גם שם הכל היה רוס, היו מגיעים לשער הגיא ולכביש הגבורה, ו... לקח בערך יומיים להגיע לירושלים, משהו כזה. מה שהם קיבלו, הם קיבלו פה ירושה, הערבים פה ברחו, והם קיבלו מטעים מאוד מטופחים. חלק מהמטעים היו מטעים יוקרתיים של תפוחים ושזיפים, שהפרי שלהם נמכר ביוקר רב. אבל הם לא יכלו לשנה את הפרי כי הדרכים היו נוראיות, אז הם הכילו את הפרות ב... כן, יש מאמר שמישהו כותב שם. אז איך הערבים שינו את הפרי? הערבים אכלו אותו, שהם חמורים עם גמלים, ופה עבדו מקצועים, נתנו את זה לפרות ישר לאכול. לא היה חמורים, לא היה גמלים. ב-1950, ממש אחרי ייסוד היישוב, נער בן 17 בשם יואל בן יהודה, פוטוביץ' לפני העברות, יצא לישוב מים פה, בנחל, במעיין, והוא נרצח על ידי מחבלים. אוי אוי אוי. חברו, כן, אנחנו מכירים את הדברים האלה. חברו דוד קרן נחטף לירדן והוחזר לאחר מספר שעות. איזה שנה? 1950, ממש איך שהקימו את היישוב. פדיוני, מה שנקרא. כן, כן. החבר שלו נחטף לירדן, דוד קרן, והחזירו אותו. על שמו של יואל נקראו המעיינות לאורך הנחל, יש פה כמה מעיינות, והנחל הזה. בטח יטיילו בגופה. סליחה, זה נחל יואל. נחל יואל, על שמו של הבחור הצעיר. ועוד שמדובר בביתר, אז עד היום נמצא באתר ביתר
מכריע לבוא להלוויה של הקהל? קרוב של? כולם קבורים בינך. הוא לא קרוב של מישהו מפורסם, אבל... אה, נחל יצחק, אה. אבל יש איזה מאמר באינטרנט של... של הנכד, של אחי, שהוא מספר את הסיפור של המשפחה. אפשר למצוא את זה, פשוט חפשו באינטרנט. השם יקום דמו. פה כתוב זל או השם יקום דמו? בין אופרה, עוד מה. תראה את המודעה שוב. תראה את המודעה. תאריך. השם זה... זה תאריך הלידה שלי. בית תמוז. נולדת בתשי? השם יקום דמו. בית תמוז. הנה, היו ד' נולדתי בבית תמוז. אני יכול להגיד תשי זה 50. תשי זה 48. עצוב למות באמצע השני. היה נוהג בצהל גם, להפריד בין אלה שנהרגו, אלה שנפטרו ואלה שנפטרים, מוזל, ואלה שנפלו בקרב או פעילות מבצעית היו ראשים מדינים. הוא לא חייל, אתה לא תמצא אותו באתר הנצחה. איך שהגיע אלה בן שם, הוא שינה, עשו רפורמה. באיזה שנים? ואז שינו את זה וכולם זל. זו הנקודה האחרונה שלי, אז אנחנו לא נסיים עם התצלום של תעודת פטירה. לכן אני תמיד אצלי. באיזה שנה רק הקו שבר הזה? השינוי? באיזה שנה? בערך ב-1990. מי זה אלה בן? וואו. המנה של יד הבנים. ארצי. אז אנחנו לא נסיים עם הקריאה לבוא להלוויה, אנחנו נסיים עם דברים אופטימיים, כי אנחנו תמיד מסיימים באופטימיות, וזה גם האמת שלנו, האמת אופטימית. המצב בביטחון כאן השתפר לאין ארוך לאחר מלחמת ששת הימים, דיברנו על הטרדות, פעולות הגמול, קושי כלכלי, כבר לא היה פה גבול מדמם סמוך ליישוב, והשגשוג ששוטף את ארץ ישראל, וכולם מרגישים פה. אני יודע שיש אנשים שקשה להם, ויש אנשים שעם בעוד פרנסה, אבל אם מסתכלים בצורה אובייקטיבית, התלג שלנו, הוא עובר את התלג של בריטניה, לנפש, הוא עובר את התלג של בריטניה. כמעט כמו של איחוד האמירויות, כמעט. כן, התלג לנפש פה הוא 56,000 דולר. אף אחד לא נראה פה רע. נכון, אין רעב בארץ יותר. בשנות ה-50 כן רע. המושבים שם הפכו נחשקים ונחשבים, והיום היישוב מבוא ביתר מונה יותר מ-1,300 תושבים, יישוב שזרקו פה כמה עשרות אנשים מסכנים, והוא מדורג ברמה סוציו-אקונומית של 8 מתוך 10, שזה לדעתי הכי גבוה שאפשר להגיע. הייתי בבית מורשת יהדות תימן ברחובות, מומלץ למי ש... הייתי, יום חמישי. והייתה הרצאה, לא מזמן הייתי, והייתה איזה תימניה זקנה שאמרה, בשנות ה-50 זרקו אותנו במושבים, לא יהיה... ועכשיו ברוך השם לכל ימי שבילו, מה קצר? אבל ככה... הקצר, מי שנשאר, הרוויח. לא, זה לא קשור. שמע, אנשים אכלו קש. זה מיקום מצוין. אבל כולם אכלו קש. ירון, תורא מה עזים עושות. עבודת יום. נפלוטה למטה. אני אגיד משהו על העזים, היות שהעלית את זה. יש בארץ מרבדי פריחה מדהימים של כל מיני פרחים, מכל הצבעים, וחשבו שהעזים אוכלות אותם וגירשו את העזים. ויש אחד כזה לידינו, תל שבח. זה קרה גם עם כלניות... כן, וגירשו את ה... תנו לה זה לעבור לבחור. מזכיר את הטיול הזה. גירשו את העזים, ואז המרבדי פריחה נעלמו. היו מרבדי פריחה מדהימים. ואחר כך גילו שהעזים, הם לא אוכלו את הפרחים הצבעוניים כי הם רעילים. כלניות למשל, הם רעילות. הם יודעים, זה לא טעים להם, הם לא אוכלים. ו... העזים, הם לא אוכלות את הפרחים כי הם צבעוניים. הפרחים צריכים להגן לעצמם, הם רעילים. בעיקר כלניות, הם מאוד רעילות. העזים לא נוגעים בהם, הם אוכלים את העשבים שמתחרים בהם. וברגע שהם לא אוכלים את העשבים, העשבים האלה גדלים והכל נחנק. ואצלנו בתל שבח גדלו מהי עשבים ואין יותר כלניות, זהו. ועכשיו קקל משלמת לרועי עזים שיביאו את העזים שלהם, ובארי שם אני רואה אותם רועים, מסביב לכלניות. אנשים צועקים עליהם, תלכו כלניות, והם לא מבינים. זה מה שמחזיק את הכלניות, זה יחסים סיביוטיים. אז אנחנו נלך לאורך הנחל, נחזור לאורך דרך האפר, וננסה להגיע לרכבים, אנחנו טיפה נאחר, אני מתנצל. מאיפה הגיע הרכבים?